כדור האור של שריף קיוף. רגע, שחר הירש יכול לקבל את זה, וזה גם בדיוק מה שקורה. הירש, בועט, איזה גול! שחר הירש! הוא 3 דקות על המגרש! והוא נותן פה שער ענק! אחד השערים הגדולים של העונה בליגה הלאומית! אפולה 1, כפר סבא 0! והמבשל? שריף קיוף, השוער! Thank you.